אבא שלך גנן? משהו יותר מתוחכם. אבא שלך אגרונום? תקשיב, בוא נעשה כאילו אני סתם עומדת עכשיו בתחנת אוטובוס. תגיד, את יודעת איך אני מגיע? סליחה? את יודעת איך אני מגיע? מגיע אלייך, ללב שלך. אורי, אתה צריך להצליח במשימה, מה זה? איזה קו מגיע, איזה... תני לי טכניקות, תני לי בניסיון שלך, תני לי טיפים. פשוט, יש לי רק משהו אחד להגיד לך. פשוט, אל תהיה אתה. מה המצב? אף פעם לא הייתי בסיטואציה שלא היה לי על מה לדבר עם בחורה, כי פשוט אף פעם לא הייתי במצב שאני מדבר עם בחורה. איך קורה שבחורה יפה כמוך נמצאת ככה לבד, בלי גבר לידה? זה לרדת עליה שהיא רווקה ומסכנה ואין לה גבר? לא. הביצועים של טל עוגמים. מה, די, די יבש פה, משעמם. דבר קסמים? לא כולם אוהבים קסמים, יש אנשים ששונאים קסמים, יש אנשים שקלפים לא עושים להם טוב. סליחה, אם אתה בא להתחיל עם בחורה ואבא שלה היה מאמר כפייתי, ברגע שהיא רואה קלפים, היא נזכרת באבא שלה, חוטפת חלסטרה, זהו, בורחת ממך. בלי קלפים! אז יכול להיות שאני במצב בעייתי.